אז בפתח תקווה אני גדלתי לא רחוק מהגן חיות, אגב עליתי שם לתורה, בית כנסת צמוד לגן חיות, מי שבפתח תקווה מכיר, זה כיף גדול, כי אתה ילד בן 13 ובגן חיות יש אריה, סיפור אמיתי לגמרי, ואריה מי שיודע עושה את זה בערך 40 פעם ביום, וכשאני אומר את זה אני מתכוון את זה, לא אוכל רמן, עושה את זה, ואתה ילד בן 13 ואתה עולה לתורה, ואז שומעים, ויאמר אדוני לארץ גושן, ואז האריה והלוויה בפעם ה-16 באותו יום, והוא אומר לה, למה רק 16 היום? את כועסת קצת? ומלאכי השרת, סיפור אמיתי לגמרי. אין על פתח תקווה. אגב, אתם יודעים מה העיר התאומה של פתח תקווה? בת ים! ענק. לא, זה בעולם, אחי. בעולם. העיר התאומה של פתח תקווה, טרודהיים בנורווגיה. פתח תקווה ונורווגיה תאומות. אני מת לדעת מה הסתבך שם בהיריון, שתאומה אחת יצאה עם פיורדים מדהימים והשנייה עם רחבה שנקראת כיכר המיואשים, שאפילו יונים נגעלות לנחות שם, שהיונה באה לנחות, חברה שלו אומרת לה, איריק למה פה? תני עוד רבע שעה עם הכנפיים, תעופי לגבעתיים לפחות, חבל.